מסתובבת במדים שכוללים חצאית ארוכה וכיסוי ראש, ומשלבת בין אורח חיים חרדי לבין עבודה מבצעית ומאתגרת. שלום ללוחמת מג"ב, רס"מ אבישג שירן. צהריים טובים, שלום וברכה. אז איך זה באמת עובד ביחד לשמור על אורח חיים דתי ובמקביל לצאת לפעילויות מבצעיות? וואו, מאתגר ולפעמים לא פשוט. לפעמים השבתות, החגים, זה מאוד מתנגש. את יודעת, לפעמים כמו בפסח, שאת צריכה לעשות ביעור חמץ ולילה לפני לנקות, ופתאום מבצע כזה או אחר שמתחיל וצריך להתמקד במבצעים ובעבודה, אז צריכה לנוע בין הטיפות, מה כן. שנקרא. ואת כבר 17 שנה משרת בשירות קבע, חזרת בתשובה תוך כדי, היו מחשבות לעזוב את התפקיד? היו הרבה מחשבות אחרי החתונה, אם זה מתאים לאורח החיים המשפחתיים שלנו. בעלי קצת היה לו גם קשה. כל הנושא של הייחוד, שגבר ואישה נמצאים בניידת ביחד, היה צניעות, התארה שלפעמים, את יודעת, היה מאוד קשה, השבתות, החגים, הצומות, כיפור שהוקפצתי ועבדתי לו מספר פעמים. אז כן, זה היה הרבה שאלות. פנינו הרבה פעמים לרב כדי לוודא מה אנחנו עושים בעצם. איך שומרים את השבת תוך כדי חילול שבת? מה עושים תוך כדי להתהלך בין הטיפות פשוט? תגידי, קרה לך שבגלל הלבוש שלך ביקשו ממך לא לצאת לפעילות מבצעית? זה לא שכביכול לא לצאת לפעילות מבצעית, לפעמים אנחנו, את יודעת, מגיעים לאיזשהו חיפוש, אז צריך לקפוץ חומות וצריך להיכנס לבתים בצורה חכמה ובצורה מסוימת, אז כאילו זה כן איפשהו לפעמים מקשה, אבל אני אף פעם לא ויתרתי, אם צריך לקפוץ על חומה יחד עם חצאית, אז קפצתי. בעיקרון הרוב לפעמים אני נהגת, אז נהג פורק אחרון, סוגר את הניידת. אני עושה כל מה שאני יכולה וכל מה שצריך, ואם יש גבולות מסוימים שאני לא מצליחה ואני לא יכולה, אז גם אני אומרת, אבל לרוב זה לא קורה. לרוב כרגיל, כמו כולם, כמו כל לוחם, לוחמת. וכשאת יוצאת לשטח, יצא לך לקבל תגובות אחרות, אולי מצד הפלסטינים, בגלל הנראות שלך? יותר הקהל הערבי-ישראלי, שלהקשיב לאישה, להקשיב להוראות של אישה, קצת קשה לקבל, אבל בהחלט מאוד שם באסרטיביות עונה ובאסרטיביות מבצעת את התפקיד, בכל המגזרים ובכל... כן, את יודעת, אולי יש כאלה שמתבלבלים ולא יודעים בדיוק מי את. יצא שחשבו שאני אולי מתנדבת, ערבייה שמתנדבת. אוקיי, טוב. יצא לפעם, פעמיים שככה חשבו. תגידי, היית ממליצה לבנות שלך ללכת למג"ב? תראי, על פי ההלכה זה משהו שהוא נגד. אבל אני חושבת שכל אחד יעשה את מה שטוב לו, מה שנכון לו, וכמובן בשאלת רב. אני לא חושבת שזה משהו שהוא נגד, זה מאוד קשה. זה מאוד קשה בתור אחת ששומרת שבת, לשמור שבת, כן. הלכתה. למרות שאנחנו מבינים שזה פיקוח נפש, אבל עדיין יש דברים שאת באה ואומרת, רגע, אבל זה לא חייב להיות פיקוח נפש. ואז כן. את ממש מעלה שאלות את הרב, לדעת אם, עד מה הגבולות בעצם, מה לעשות, איך לעשות. רס"מ אבישג שירן, תודה רבה לך, ואת יודעת, שיהיו לנו ימים שקטים. בכיף, תודה רבה. כן.